הכל היה בתיאום מלא, אחרי התייעצויות, אחרי שיחות ממושכות עם אותם הגדולים. כמו הגאון מבריסק, הגאון מצ'יבין, הגאון הרב פרנק, הגאון ראש ישיבת מיר. הרב מבריסק היה מצפון ומצפן של היהדות החרדית. והרב מצ'יבין, עדין נפש, אציל רוח, איש שקט, ואם הוא היה זה שניסח את הנוסח הזה של האיסור, ייהרג ואל יעבור. בתורה כמעט ולא היה מישהו שלא היה. בתי הדין השונים של כל החוגים, רבנים מכל החוגים, אשכנזים ספרדים, ליטאים חסידים מכל סוגי החסידיות. וגדולי התורה של אותו דור, כולם באו. האדמו"ר הזקן מבלז, שלא השתתף אף פעם בכל המערכות השונות שעברו בימי חייו, לא השתתף באף הפגנה, וכאן בא להפגנה. אני רוצה להגיד לך, אני הלכתי יחד עם רבי מבלז יבוא להפגנה, לא היו רגילים כך, לא היה מעלה על הדעת שיעשה זאת. זו הייתה הפגנה לשם שמיים, והכוונה הייתה רק תפילות, לא נאומים, לא נאומים. גדולי התורה לא רצו שמישהו יישא נאום, אשר ינצל את המעמד הזה. הבייס ישראל היה שרף, אמרות פיו היו כאילו, היו מתחשמלים, ובכל כאשר קהל רבבות אם אנחנו נסתכל בתמונות, כאשר Die Geseire ist nicht so geworden wegen Gius von jüdischer Töchter Rachmon litzlan Verscherut Leumi. Kol Kli Yutzar Laich Lo Yitzlach. Shila Malois Etoinai Elohim Nahayis Yavoy Ezri